ערב טוב, אנחנו במפגש, את יודעת איזה מספר מפגש אנחנו, יעל? לא, אבל אני כל הזמן מקבלת מכם, אז לדעתי זה משהו דו-ספרתי. כן, 23. אנחנו דיברנו איתך לפני 4 חודשים בערך. שהייתם בחד ספרתי. שהיינו בחיתולים, עוד לא, כן, משהו כזה, ואנחנו במספר 23 היום, עם דוקטור יעל רם המהממת, שאני כל כך שמחה כבר לראות אותה. ודיברנו הרבה בטלפון, אבל לצערי אנחנו לא גרות קרוב ולא יצא לנו, אבל אנחנו נתראה. אני אגיע עד לאשקלון, נכון? הרצליה. הרצליה, גם רחוק. אבל אני אגיע לשם. המפגש הזה מוקדש לאיגו. ממש ככה. איגו. לא רק לי, לא רק לי. לא, לא, לא. אבל אתה הרגשת. לא. אני רוצה שתקבל את זה. המפגש מספר 23 של אונוטוק מוקדש לאיגו. כי בזכותו אנחנו מדברים על הנושא הזה. הוא זרק לי את הרעיון כשחיפשתי נושאים לדבר עליהם. הוא אחד לצערי נפגעי קורונה במקומות העבודה בתחום התיירות, והוא אמר לי, אני רוצה לדעת מה יהיה איתי, מה יהיה עם התחום שלי, לאן אני צריך ללכת עכשיו. אולי תוכלי להעלות את הנושא הזה. ולא היה לי מישהו שאני מדבר ביחד על הנושא הזה. כן, אנחנו נדבר איתו. איגור יענה לעצמו בסוף ההרצאה. לגמרי, לגמרי. ואיגור יודע שכל מפגש שלנו מסתיים עם כאבי ראש ותובנות חדשות. אז בשביל זה אנחנו פה, כי זה לא משנה, אנחנו עובדים בתחום הזה או לא, אנחנו כולנו אוהבים את התחום הזה, ואנחנו רוצים לדעת מה יקרה לו. אבל מה שמעניין זה שאז כשדיברנו וקבענו את המפגש, אנחנו חשבנו שהקורונה תסיים. שיהיה לנו פוסט. פוסט קורונה. בדיוק. למה עשינו את זה כל כך אחרי כמה חודשים? אמרנו, כבר נהיה אחרי. נכון, אמרנו, נהיה אחרי, את אמרת, אני אסוף חומרים, אני אביא תובנות, ואז נדבר. אבל אנחנו בעצם לא אחרי, אנחנו בצל קורונה. בלופ. אנחנו בצל קורונה, אנחנו לא בפוסט קורונה. כן, אז אנחנו חשבנו שנהיה בפוסט קורונה, בעצם זה לא פוסט, זה משהו אחר. זה בצל, בצל קורונה. בצל, האמת שדיברנו על זה, שלא נצא מזה כנראה. ונצטרך לחשוב לבעלינו על המון נושאים. אני גם חייבת לציין שבחודש שעבר היה כנס תיירות של ישראל היום, זוכרת? שהיה מוקדש רק לנושא התיירות, והביאו מומחים וכל אחד דיבר מהצד שלו, ויש המון המון שאלות פתוחות. אז בלי לדבר יותר, יעל, הבמה שלך, איגור, המפגש שלך. שלי ושל אבנר. סתם, לא אבנר, אני פשוט... לא אבנר, מעיין. מעיין. מעיין, סליחה. אוקיי, אז... ספרי לנו על עצמך, ועל... תודה. לא רק תיירות, ספרי הכל. תודה, תניה, על ההצגה ובכלל ההזדמנות לדבר. אני חושבת שזה מקסים, מה שאתם עושים פה. באמת, זה באמת מעלה את הלימודים לרמה שהם צריכים להיות שם, כי הלימודים הם מזמן לא חד-כיווניים, הם רב-כיווניים, מהמרצים לסטודנטים, מהסטודנטים למרצים, מהסטודנטים אחד לשני, מהמרצים אחד לשני, ואני חושבת שאיכשהו קלטתם את זה, את רוח הזמן. ורוח הזמן היא גם מאוד מאוד בתיירות. אז אני דוקטור יעל רם, אני מרצה בכירה בחוג לתיירות במכללה האקדמית אשקלון, וגם באוניברסיטה העברית, שיש שם כלכלת תיירות לתואר ראשון, אז אני גם אותם מלמדת את מבוא לתיירות. לא נולדתי בתיירות, זאת אומרת, גם לא עבדתי בתיירות למען האמת, איגור. הגעתי ממנהל עסקים, מאוד דומה אליכם, עבדתי בשיווק, והרקע שלי הוא פסיכולוגיה והתנהגות צרכנים, ובדוקטורט, שהבנתי שגם יהיה לכם מפגש לגבי אפשרויות דוקטורט, אז בדוקטורט אני בדקתי על התנהגות צרכנים בהקשר תיירותי, באופן ספציפי בדקתי חופשות משפחתיות, והבנתי שתיירות זה הדבר, כי זה המקום שבו כל הדברים קורים בצורה הרבה יותר קיצונית. תחשבו על זה, גם הקורונה, אז היא משפיעה בצורה יותר קיצונית.
אבל על כל אחד מאיתנו, הוא עשה בהקשר תיירותי כל מיני דברים בפעם הראשונה. הוא הרשה לעצמו לעשות בתיירות בפעם הראשונה. כשאנחנו מדברים על הדיגיטל, אז המסחר האלקטרוני רובנו התנסינו בו בפעם הראשונה בהקשר תיירותי. הזמנו בבוקינג, עשינו משהו. זאת אומרת, התיירות מביאה את כולנו תמיד לקצה, זה מין איזשהו מעבדה לעולם, וזה ריתק אותי מאוד מאוד מאוד, ונשארתי בתחום התיירותי. והיום נדבר על תיירות לא בפוסט קורונה, אלא בצל קורונה, כי זה הסיפור. ואחרי ההקדמה הזאת, אז אני חוזרת אליכם כאן בשאלה, אז דיברנו על תיירות, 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 והשאלה שאני רוצה לשאול, אם כך, ומעיין את לא עונה, ואם כך, מה זה תיירות? הגדרה, ובהגדרה אסור להגיד תייר. כאילו, מה זה תיירות? דיברנו המון, מה זה הדבר הזה? לענות או לתת לאחרים לענות? תנה כתבה לי חוויה. לא שאלתי, את אומרת, כל התיירות זה חוויה, אבל התיירות, לפני הקורונה, נתוני 2019, הייתה הכלכלה, התעשייה השלישית בגודלה בעולם. שלישית, אחרי כימיקלים ואחרי נפט ולפני מזון, שזה די מדהים שזה לפני מזון. זה לא רק חוויה. מה זה תיירות? מה זה הדבר הזה שהיה כל כך גדול, שהיה השלישי בגודלו בעולם? מה זה? זה הרבה יותר מחוויה. אני חושב שהיום, ב-2020, באחת, כן, זה כבר צורך בסיסי, צורך בסיסי במיוחד של מדינות מתפתחות, שיש להן כסף פנוי בצד, והם מרגישים שהם צריכים... אתה מדבר איתי על הביקוש לתיירות, וגם החוויה זה קצת ביקוש. מה זה ההיצע? הרי ההיצע הביא לתיירות. מה זה ההיצע בתיירות? לא הביקוש. זה צורך, אנחנו תכף נדבר על הצורך בהמשך ההרצאה, ממה הוא נובע, התיירים, איך מתפתח הביקוש, אבל מה זה ההיצע התיירותי? מה יש שם בתעשייה הזאת? אז התיירות היא מערכת של ענפים, שהיא כוללת 5 ענפים שמאפשרים באמת את החוויה ואת הצורך, אבל היא כוללת 5, ומה שאנחנו נעשה, אנחנו עבור אחד-אחד, נכיר אותו, נכיר מה היה לפני הקורונה, ונכיר מה, התיירות, מה הקורונה עשתה לו. אז אמרנו שהמערכת היא מאפשרת את הביקוש, שהביקוש הוא בעצם אדם היוצא מביתו, וכדי לצאת מהבית, הדבר הראשון שצריך לאפשר זה תחבורה. כך מדברים על 3 סוגים של תחבורה. תחבורה יבשתית, תחבורה ימית, ותחבורה אווירית. תחבורה יבשתית, קורונה, אולי שינתה, אתם יודעים, בשוליים, פחות נוסעים תחבורה ציבורית, יותר נוסעים מכוניות פרטיות, לא דרמות. תחבורה ימית, היא הייתה טראומה בקורונה, כן? הדיימונד פרינסס זה טראומה. הענף של הקרוזים נפל, אבל בגדול, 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 הוא לא עשה את התיירות, אולי ביעדים מסוימים, ואנחנו נדבר עליהם, כן, ביעדים צמודי ים, כלומר, ונציה, דוברובניק, פלמה דה מיורקה, מאוד רציני, אבל בסך הכל, הקרוזים, 1% או 2% מהתיירות, לא דרמה. הדרמה הגדולה זה תעופה. וכדי להבין איך התעופה היא בלב התיירות, צריך להבין את העניין של הלואו-קוסט. עד בערך שנות ה-90, היה די יקר ודי מורכב לטוס. משנות ה-90 ובהדרגה, התחילו להיפתח השמיים בכל העולם, לא רק בישראל, תכף נדבר על ישראל, והתחילו, במקום שזה יהיה רק חברות ממשלתיות, התחילו חברות הלואו-קוסט, ופתאום לכולנו יש המון טיסות, ובכלום כסף. זה אפשר זמינות לכולם לטוס. עכשיו בישראל, אנחנו התחלנו לראות את השמיים פתוחים, את הדרגולציה בשנת 2000 וקצת מול ארצות הברית, לא השפיע עלינו בכלל, כי החסם לארצות הברית זה ויזה, זה לא טיסות.
כן ראינו את המשמעות של זה משנת 2013, שפתחו את השמיים לאירופה. הנתון המדהים הוא שעד 2013 טסו 4 מיליון ישראלים בשנה, זה 4 מיליון טיסות, יכול להיות שישראלי אחד טס 8 פעמים ואחר אף אחד, אבל 4 מיליון טיסות. בשנת 2019, תוך 6 שנים, זה היה 9 מיליון טיסות. כלומר, בממוצע כל ישראלי טס פעם אחת בשנה לחול. זה קפיצה מדהימה. זה נעשה זמין, זה נעשה זול, זה נעשה שכולם יכולים. העלייה הגדולה של תיירות, הבום התיירותי, התאפשר בגלל הלואו-קוסט. עכשיו הכנתי לכם כמה גרפים, לראות מה קרה לתעופה בגלל הקורונה ביעדים מרכזיים. אז אני אעשה שייר סקרין. יעל, אני אפשר רגע להעיר? בטח, חופשי. אני חושב שעוד לפני העניין של התעופה ושל הלואו-קוסטים, אחד הדברים שיצר את הבום התיירותי זה בעצם האינטרנט, הגישה לתכנים. נדבר, נדבר, נדבר. אוקיי. זוכר יש 5? זוכר יש 5? זוכר, זוכר. זוכר, אז סליחה, אני לא מתערב. מספר 4, תזכיר לי את האינטרנט במספר 4. אז תסתכלו על התעופה, אתם רואים משמאל את ינואר 2020, לא ידענו שום דבר, וזה רמת אפס, זאת הייתה התעופה, ואתם רואים פשוט את הירידה עד כדי 100%. עכשיו, אתם יכולים לראות את הקו הסגול, שהוא יורד ראשון זה סין, כי קודם כל אנשים התרחקו מסין, ואתם יכולים לראות שאחר כך זה הגיע לשאר המדינות, זה לא פסח על אף אחד. אתם יכולים לראות שסין גם התאוששה מאוד מהר, או באיזשהו שלב, והגיע לאפס. זה לא שתיירים נוסעים וחוזרים מסין, ממש לא. זה טיסות פנים. ואתם יכולים לראות את הקו הכי תחתון, שזה סינגפור, שאין לה טיסות פנים. איזה טיסות פנים? זה כזה כדבר קטן. איזה טיסות פנים יש בסינגפור? אז זה לא מצליח להתאושש. ואתם רואים בעצם שכל המדינות מסודרות, האם יש או אין להם טיסות פנים. מי שיש טיסות פנים הצליח להתאושש ל-50%, מי שאין טיסות פנים בקנטים, דרך אגב גם ישראל, הטיסות פנים שלה לא מכסה, זה אומר שתעשיית התעופה לא תצליח להחזיק מעמד. אחד מהשניים, או שחברות ייסגרו, ואתם זוכרים את אותם לואו קוסט, שאין להם כיסים עמוקים, אז הם ייסגרו, או שממשלות יתחילו להכניס יד ולתמוך, וזה גם מה שקרה כאן עם אל על. כך או כך לא יישארו אותו מספר של חברות תעופה, ואנחנו נראה איזושהי ירידה בכמות הכיסאות. המשמעות זה היצע יורד, מחיר עולה. זאת אומרת, אנחנו חוזרים אחורה, פחות זמינות, יותר כסף. זה מה שצפוי לנו מהתעופה. עכשיו אני חוזרת אליכם, אז זה היה הראשון, תעופה. אנחנו מדברים על ירידה בהיצע. עוד תחום שיש שם ירידה בהיצע חזק מאוד, זה התחום השני בתיירות, שזה תחום ההסעדה. הוא גם כמובן משמש מקומיים, אבל צריך לזכור שלתיירים אין איפה לאכול, הם לא יכולים לאכול בבית. הם תמיד ילכו למסעדות, ואנחנו ראינו בכל מקום, גם בישראל, גם בעולם, המסעדות נסגרות, גם פה יש ירידה בהיצע, ירידה בהיצע, מחיר עולה, זאת אומרת, חד משמעית. התחום השלישי הוא תחום האחסנה. עכשיו, באחסנה, יש כל מיני סוגים של אחסנה, יש בתי מלון, יש קמפינגים, יש אחסניות, אבל אם הלואו קוסט עשה את הבום הגדול משנות ה-90 ואילך בתעופה, מה שעשה את הבום הגדול זה ללואו קוסט, זמינות רבה וזול, החל מ-2010, בתחום של האחסנה, זה Airbnb. כמו לואו קוסט בתעופה, Airbnb באחסנה, הציף בחדרים זולים, ובעצם מ-2010 אנחנו בעולם של תיירות יתר, שמתודלק על ידי לואו קוסט ו-Airbnb. כדי להבין את המהפכה של Airbnb, שכדי להבין את המהפכה של Airbnb, הבאתי לכם נתונים של Airbnb.
בערים שונות בעולם, מלפני הקורונה ואחריה. תסתכלו רגע על תל אביב, כי תל אביב אנחנו מכירים זה קל, ואחר כך אפשר לראות על שאר הערים שהבאתי. בשנת 2018, אתם יכולים לראות שהיו 10,000 נכסים של Airbnb בתל אביב. לשם השוואה, בשנת 2018, כמה חדרים בבית מלון היו, בבתי מלון היו בתל אביב? מישהו יש איזה ניחוש? אני לא אגלה, אתם חופשי. חדרים או מלונות? חדרים. מאמין בקרוב ה-10,000? 7,000, אתה מתכוון ל-7,000. משהו כזה. שימו לב מה Airbnb עשה. 7,000 חדרים בבתי מלון, בבת אחת הוא יותר מהכפיל את זה. זה נתן עצה אדיר. עצה אדיר, מחירים יורדים, יש זמינות, התיירות פרחה. אתם יכולים לראות בכל העולם מספרים אדירים של חדרים. מה, עכשיו, מי שיחזיק את רוב החדרים האלה, עכשיו, היה לזה איזשהו גמישות, זה היצע גמיש, זה לא קשיח כמו בית מלון. אנשים הציעו דירות בתקופות הפיק וכולי, אבל רוב הדירות הפכו לדירות של משקיעים, שהם היו רק דירות להשכרה, המשמעות היא שהם יצאו מהשוק של הדיור של המקומיים, דבר שאלה מאוד את מחירי הדיור למקומיים. באה הקורונה, אין תיירים, חלק גדול מהדירות, ואתם רואים כאן את הירידה בכל המקומות, חוזרות לשוק החופשי, חוזרות למזכירים, למרות שבתל אביב זה לא הביא בינתיים לאיזושהי ירידת מחירים, אבל יש פחות זמינות משמעותית של Airbnb, ואתם רואים שמספר החדרים בתל אביב ירד ל-6,000. זה משמעותית, זה חלקי 2. אז אם אנחנו אומרים על ירידה בהיצע, אז אנחנו רואים ירידה בהיצע בתחבורה, במיוחד בטיסות, ירידה בהיצע בהסעדה, ירידה בהיצע בהחסנה, שהמשמעות של זה פחות זמינות, מחירים יותר גבוהים, יהיה יותר קשה לטייל. הנושא הרביעי, וכאן כבר הוזכר האינטרנט, זה גורמי הביניים. מה זה גורמי ביניים? גורמי ביניים... חייך, את יודעת על מה מדבר. תיירות חייבת גורמי ביניים. כי התייר נמצא במקום א', היעד נמצא במקום ב', ביניהם יש אוקיינוס של מים, תרבות, לפעמים מטבע, מידע, חייבים משהו שיקשר ביניהם, בין צ'יינג' לבין להזמין חדר, לבין מדריך טיולים, אז יש לנו מדריכי טיולים ביד, ויש לנו סוכני תיירות, שזה business to customer, ויש לנו מפעילי תיירות, שזה business to business, כלומר, עובדים ביד מול סוכני התיירות, ויש לנו המון גורמי ביניים. יש איזו דעה שהיא לא נכונה, שאומרת שלא צריך יותר גורמי ביניים בתיירות, הכל עושים באינטרנט. לא, האינטרנט הוא גורם הביניים בתיירות. הוא אפשר לנו את כל החלפת המידע. עכשיו, מה קרה בקורונה? מצד אחד ראינו שההיצע ירד, נדבר גם הביקוש ירד, אז לכאורה צריך פחות גורמי ביניים. אבל זה רק לכאורה, כי מצד שני, גם אם האנשים טסים פחות, אותם אנשים שטסים כן, צריכים הרבה יותר תמיכה ומידע ועזרה. זאת אומרת, גורמי הביניים אולי כמותית עובדים מול פחות אנשים, אבל איכותית צריכים להיות הרבה יותר עמוקים, ובואו אני אראה לכם איזה גרף גם בנושא הזה. גם דיברו על זה בכנס, את יודעת, יעל, בכנס של ישראל היום, בדיוק על זה דיברו, שחייבים לחשוב על השירות טוב יותר, שהסוכן נסיעות צריך להיות מקור של מידע עכשיו. לגמרי, ואני אתן לכם שני דוגמאות לגורמי ביניים. גורם ביניים אחד, שתמיד הוא היה בצל, ואפילו עשינו אותו באופן אוטומטי, ביטוח נסיעות. בקורונה פתאום הבנו שזה משהו שהוא משמעותי יותר, כי מה יקרה אם ניתקע ב- ונחלה עם וכו'. אם אתם מכירים את גוגל טרנדס, גוגל טרנדס לוקח כמה פעמים היה מונח החיפוש, הוא לוקח את המקסימום כ-100, ומול החלק היחסי הזה רואה את הטרנד, את המגמה, של החיפושים, אני חיפשתי רק בתחום התיירות, רק בטראבל, אתם רואים פה,
אתם יכולים לראות שמבחינת החיפוש בטראבל אינשורנס, בביטוח, היה קפיצה סביב התפרצות הקורונה, אבל אין את הנחיתה הזאת שראינו ב-Airbnb, קצת אולי, אבל אין התרסקות מוחלטת, זה היה ככה וזה נשאר ככה. זאת אומרת, אולי פחות אנשים מחפשים, אבל מי שמחפש, מחפש הרבה יותר. אנחנו יכולים גם לראות שפתאום יש תחומים של מידע שצמחו. לדוגמה, להיבדק ל-COVID-19 בהקשר של תיירות, לא בהקשר של... אני צריכה להיבדק כי לא יודעת מה, כי אני הולכת להופעה, בהקשר של תיירות עצמה, ותראו, זה רק הולך וגדל. זאת אומרת, דווקא בתחום של גורמי הביניים, בעוד שאנחנו ראינו שבשאר התחומים יש לנו משהו של איזושהי צמיחה, פה יש מי שיהיה חכם, ידע לנצל את זה טוב, וגם אין ירידה, זאת אומרת, אולי פחות מחפשים, אבל מחפשים יותר עמוק, וזה לא רק לתת שירות יותר טוב, צריך כאן מקצועיות הרבה יותר טובה, התעמקות ולאפשר, אני שוב מזכירה, יש לנו פערים בתיירות, בין התייר לבין היעד, מי שידע לגשר כמה שיותר טוב, פה יעשה בוננזה. זאת אומרת, בקורונה יש גם הזדמנויות וצריך לזהות אותם, ובטח בתחום התיירות. זאת אומרת, המקצוע הזה של סוכן נסיעות? נסיעות, בכלל לא נכחד, להפך. הוא עכשיו אם, מקבל... הוא ימצא, אם הוא יישאר עם אותן פרקטיקות כמו שהוא היה, הוא ייכחד. בדיוק. אבל אם לוקחים, נגיד איגור עכשיו לומד כל מיני סקילים חדשים. כן, כי צריך את זה, כי אנשים... יחד עם הניסיון שהיה כן, והמוטיבציה כן. שלו... רגע, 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 יעל, אתם מפספסים פה איזה עניין מאוד מאוד חשוב, שיש גם את כל העניין של ה... שהתברכה למילה, של ההגבלות של המדינה. לגמרי. שמשפיע מאוד מאוד, למשל, סוגרים שמיים, אז נכון שיש ביקוש לסוכן נסיעות שיסביר מה קורה וייתן, יבהיר רגע את השטח, יבהיר ב-A, אבל מצד שני, יש הגבלות של המדינה שאסור לצאת, אבל, כן? אבל אתה הרבה יותר צריך את הגורמי טבעי, אתה אחרת, התייר נשאר תלוש. וסוכן נסיעות שידע להסביר, שידע לשנות, אתה יודע, אז סגרו לך את אסטוניה, אז תיסע ללא ידעת איפה, זה פתאום משהו שנורא צריך, וגם אנשים שהיו מחפשים לבד, כן, הם חשבו שהם לבד, אבל הם ממסו את זה בבוקינג, יצטרכו עכשיו משהו הרבה יותר מקצועי. כי אם והם יתקעו ויקרה משהו וזה, צריך כאן לענות על הרבה יותר. נכון שזה פחות אנשים, אבל הם גם יסכימו לשלם יותר לשירות שפותר להם, שתופר להם את הכל. וכאן פתאום... שבמה להם רשת ביטחון, נכון. כאן הרשת ביטחון, ולא סתם חיפשתי את הטראבל אינשורנס, זה כאילו סתם נושא שהפך לנורא מרכזי. יעל, אבל את מתארת in passing, כאילו בנשימה אחת, שינוי תפקיד ממישהו או מישהי שידע להכניס את הכרטיס הבלנק לתוך מדפסת, וגם להעביר פרוספקטים ולדבר עם הקליינט הנחמד ובעלה או אשתו, את מתארת פתאום מישהו או מישהי שהיא כל כך מולטי-פאסטד, שמסוגלת לפתור בעיות, שיודעת לנהל פרויקט, שהכישרון של הסקילס הוא כל כך ברמה גבוהה, שההבדל בינו ובינה למנכ״ל של ארגון הוא לא גדול. ו... אז אני רוצה להגיד לך משהו. בנשימה אחת את מתארת גאון. זה לא פשוט. א', סוכני נסיעות הם תמיד נדרשים להיות מולטי-טאסקינג. עכשיו, הסוכן נסיעות הזה שאתה מתאר, הוא כבר כמעט עבר מהעולם בגלל בוקינג. נכון. דבר שאתה עכשיו תיארת, היו לו כבר כמה גלגולים, וסוכני הנסיעות היום, מי ששרד, והוא לא שירות טלפוני רק כזה, הוא מאוד מאוד, הם שרדו בעיקר לשוק העסקי. עכשיו תראה מה קרה לשוק העסקי. השוק העסקי מאוד מאוד התכווץ, כי גילינו שאפשר לעשות דברים ככה, אבל מי שכן נוסע, צריך חליף. לארגן היום נסיעה עסקית זה סיפור מורכב מעין כמוהו. ממש מעין כמוהו. והאנשים האלה שנשארו כבר, ששרדו את המהפכה הקודמת, יש להם עכשיו עוד מהפכה. בוקינג היה המהפכה הקודמת. מי שכבר עושה רק בלנק, הוא
הוא כמעט כבר זן, כבר לפני הקורונה. אני לא כבר לא קיים, זה כבר לא קיים. אני הייתי עדינה, אני אמרתי הוא כמעט כבר זן נכחד, אבל לדעתי זה דינוזאורים. אני לא מתווכח עם זה, הקושי שלי הוא רק בתיאור של כמה קל להפוך להיות בעל כישורים כל כך רבים. זה לא צומח וזה לא בא עם האוכל האורגני מחנות הטבע. זה משהו לא. שצריך לרכוש במשך הרבה שנים של ניסיון, או להיות מודרך לזה. זה לא קל. אני מסכימה איתך לגמרי, ובדיוק... מיכל, אבל אנחנו רואים את זה גם בתחומים אחרים. בתחומים אחרים. הייתה לי היום שיחה על זה עם הבן שלי, שעובד בארגון, ופתאום הוא צריך לעשות להם את כל הסטטיסטיקה. הוא אומר, הם היו, ברור להם שאני מולטי-טלנט? אמרתי להם, כן. זה הקורונה עשתה. הם הבינו שלוקחים עובד, ודרך אגב, אתה יודע, אפילו רואים את זה בבתי מלון. אם פעם היו לוקחים מישהו שהוא פקיד קבלה, נגמר. לוקחים עובד שיכול להיות גם מלצר, גם פקיד קבלה, גם סבל, גם לעשות שירות לקוחות, גם, הם מורידים את מצבת כוח האדם משמעותית, אבל מקבלים אנשים שהם מאוד מאוד ורסטיליים, זה מה שעשה הקורונה. והסטודנטים שלנו, ואני אומרת את זה בתור מי שאמורה להכשיר, אמורים, זה, השוק העבודה השתנה לחלוטין. לחלוטין, ותראה, גם אנחנו בהשכלה הגבוהה, תוך שנה, זה היה תוך שלושה שבועות, נאלצנו לעבור 500. לימדנו כמו ימי הביניים עד פברואר 2020, ותוך חודש אחד נאלצנו להגיע למאה ה-21, חלק מהמרצים נשרו בדרך, זאת אומרת, הם לא נשרו, אבל הם נשרו בדרך. גורם ארבע. רגע, שנייה, יעל, אני רוצה עוד לציין משהו. כן. לגבי הכישורים של אדם, יש גם את העניין הטכנולוגיה שנכנס מאוד חזק, כי אנשים מאוד רוצים שיתייחסו אליהם ברמה אישית. כמו שאייל מאוס סיפר לנו שהוא ניגש לדלפק באיזשהו בית מלון, לפקידה, שבחיים לא ראתה אותו, והיא אומרת שלום פרופסור אייל מאוז, ברוך הבא, אתה מבקר אותנו שוב, זמן לא ראינו אותך, פתאום היא יודעת עליו הכל, והוא פעם ראשונה רואה אותה. אני לא יודעת אם זה מפחיד או לא. לא, הוא דווקא מאוד נהנה. לא, הוא מאוד נהנה, כי היא אמרה, אתה רוצה את אותו חדר, מספר כך וכך, אתה רוצה גם את זה שהזמנת פעם שעברה, עכשיו, בלי שיש מערכות מידע, מה מיכאל אתה צוחק? כאילו כן, כי הפקידה בקבלה לא אמרה איפה הבחורה שהיית איתה בפעם הבאה, אוי זאת אחרת, מה קרה להי? מה שקיבלתי זה מה שסיפרתי, אני לא... אני רוצה להגיד לכם בהקשר הזה... הנה, עידית יכולה להוכיח. אני יכולה לספר לכם בהקשר הזה ולהבדיל, שבאתי פעם... קונקשן, ואני רצה כזה לקונקשן, ואומרו לי, גברת רם, חיכינו לך, הגעת מתל אביב, מה המצב? אני הרגשתי, איך אתם מכירים אותי? הייתי היחידה על הטיסה. יאו. הם פשוט חיכו לנוסעת היחידה. חברה כושלת דרך, אגב, אני חושבת, לא בטוחה, היא חברה ממשלתית, לא של הפולנים, אבל אני לא יודעת אם היא תחזיק מעמד, אם היא ככה מוציאה טיסות. אבל זה היה הספור, זה היה בקוריה. איפה הגורם החמישי? עד עכשיו היינו בארבע, אתם זוכרים? תחבורה ירד, הסעדה ירד, אחסנה ירד, גורמי ביניים מעניין. כל הגורמים האלה, דיברנו על חוויה, מקודם דיברתם על חוויה ועל סקרנות, ובעצם כל הדברים שדיברנו עליהם זה לא חוויה ולא סקרנות. אז מה שמעורר את החוויה והסקרנות, זה גורם מספר 5, שזה אטרקציות ואירועים. אלה המושכנים של התיירות. אנשים נמשכים לאטרקציות, אטרקציות יכולות להיות מעשה ידי אדם, לא מעשה ידי אדם, זאת אומרת, יכול להיות הכותל, יכול להיות ים המלח, יכול להיות נבנה במיוחד התיירות, לס וגאס, יכול להיות לא הכותל. זאת אומרת, יכול להיות הכל, זה מה שמשך את התיירות, זה מה שמושך את התיירות, זה מה שמייצר את הביקוש. בקורונה, כי עיקרון האטרקציות נשארו, אבל היה להם הגבלות שלא אפשרו את הכניסה,
ואם אני לא יכול לבוא ולהיכנס, אז גם אין ביקוש. לא אלך. מה שיותר חמור, כי האטרקציות שערו שם, זה נושא האירועים. התחום שגדל הכי הרבה בתיירות בכלל בשנים האחרונות עד הקורונה, היה האירועים. אנשים לא נסו יותר לפריז, הם נסו לפריז אם הייתה הופעה טובה, תערוכה טובה, התיירות הלכה דרך אירועים. כאילו, הרבה פעמים רצו תירוץ לנסוע שזה אירוע, היו אירועים קטנים, אבל הרבה מאוד מגה אירועים, אפרופו עכשיו היורו, מגה אירוע, שאם לא היה הגבלות קורונה, מיליוני אוהדים שמגיעים ותיירים, גם להיות במשחקים, אבל סתם להיות בלונדון ולהרגיש את האווירה, ולהיות במתחמים שרואים את המשחקים ביחד, כל נושא האירועים, ובכלל לא ברור מתי הוא יחזור, כי זה התקהלויות. ואנחנו רואים מה קורה בצל קורונה, פוסט קורונה וזה, היורו קצת מתנהל כאילו פוסט קורונה, אבל אנחנו לגמרי בצל קורונה. היום האולימפיאדה בטוקיו הוחלט שהיא בלי קהל, גם לא של יפנים. היום. זאת אומרת, האירועים שהם היו בעצם המושכנים, אטרקציה בעברית זה מושכן, אז היה לנו את האטרקציות שמושכנים, והיה לנו את האירועים שהם מושכים, זה נגמר בינתיים, מאוד התכווץ, הגורמי משיכה העיקריים של הביקוש ותיירות בירידה. אני יכולה לומר שבאופן אישי, אני וחבר שלי, אבנר, השם, אנחנו סקרים של הופעות ופסטיבלים, בעיקר רוק באירופה, והיינו טסים לא מעט לזה, והיינו צריכים גם להיות באוסטרליה, אבל דברים נדחו, ועוד משנה שעברה אנחנו מדברים על, אפילו על הקיץ הזה, ללכת לבולגריה וללכת להונגריה וללכת למדריד, ובסופו של דבר הכל כמובן לא יצא, אבל אני יכולה להגיד שלפני חודש קנינו ליולי 2022, כבר קנינו לפסטיבל ארבעה ימים, וזה סולד אאוט תוך יום וחצי. זאת אומרת, זה פסטיבל של כאילו של אלפים אלפים, ואת אומרת, אוקיי, זה סולד אאוט מהר, אבל נותנים בדרך כלל את השבוע, יום, יום וחצי. אז עכשיו בדיוק אנחנו עוברים, מה יהיה? רעבים. רעבים. עכשיו אז אנחנו עוברים בדיוק, אחרי שפרסנו, עכשיו אתם יודעים תיירות, לצורך העניין, את החמישה, ועכשיו אפשר לדבר מה יהיה, אחרי שאנחנו רואים. אז למעשה, אחרי היה זה... יעל, שנייה, סליחה שאני כותב אותך. חקר תרבות, את מכניסה לאקט החמישי של האטרקציות. אטרקציות, כן. כשאנחנו מדברים על תרבות, אז אנחנו הרבה פעמים יכולים לראות את הפולקלור עכשיו, ואת האטרקציה היא למעשה... הכרת התרבות של אותו מקום. איפה הדרכת? איפה הדרכת תיירים? אני לא הדרכתי תיירים. אני בגדול למדתי תיאר ראשון בבן גוריון, ועבדתי בפתל, אחרי זה באליס, אחרי זה בדיסקאברי, התגלגלתי כל מיני מקומות. כן, הייתי... אז אחרי כל ההקדמה הזאת שאנחנו כבר יודעים על מה אנחנו מדברים, ואנחנו, למעשה יש לנו שלוש שאלות שאנחנו... לפני זה. מה כל זה הביא? הירידה באירועים והירידה והירידה והירידה. אתם רואים לפניכם את הצניחה של מספר התיירים הבינלאומיים של ה-Arrivals. זה ינואר מרץ 21 מול 19. זה יותר עניין אותי 19, כי 20 כבר קצת הושפעה, ואתם יכולים לראות באמת את הצניחה בכל מקום, כמעט התיירות נמחקה, זאת אומרת, בשוליים ממשיכים להגיע, אבל המסה הגדולה כבר לא רואים אותה. מה שכן מחזיק את התיירות, זה תיירות פנים, כי פתאום הבינו שיש דבר כזה, אבל אתם יכולים לראות בשקף הזה, שאומנם יש מדינות, אם אתם מסתכלים לצד השמאלי של השקף, כמו גרמניה, שגם ככה מתבססת מאוד על תיירות פנים, אז היא פחות תיפגע מהירידה במספר התיירים. אנחנו יכולים לראות את ישראל איפשהו שם באמצע, בצד ימין, אמצע ימין כזה,
ההכנסות שלה מתיירות פנים עם 60% מההכנסות. וזה אומר שיש כאן חור מאוד מאוד גדול בתקציב. ואתם יכולים לראות שישראל היא בדיוק בחברה של ידידותיה מהים התיכון. מספרד ומצרפת ומאיטליה, אנחנו שם כולנו דומים בערך ב-60% תיירות פנים, אז התחילו לדבר על תיירות פנים, אבל זה לא מכסה את הבור, לא בהכנסות ולא גם את הבור של הביקוש והצורך. אז זה לגבי תיירות פנים, ובאמת עכשיו אז עכשיו אנחנו יכולים לדבר על שלוש שאלות חשובות שאני חושבת שהן לב הדיון, של שלוש שאלות שצריך לשאול את עצמי. האם אנחנו רוצים שזה יחזור כמו שזה היה, business as usual? זאת שאלה ראשונה. השאלה השנייה, האם אפשרי להחזיר, וכאן חילקתי את זה, האם הביקוש יחזור על עצמו? שמענו ממעיין שמלא מלא צעירים רוצים לחזור לפסטיבל רוק, אבל האם זה מלמד על הכל? והאם ההיצע בכלל יוכל לחזור על עצמו אחרי שהחברות תעופה נסגרות, ואחרי שה-Airbnb יצא מהמחזור, האם זה יוכל לחזור על עצמו? ועוד שאלה, מה אנחנו יכולים לעשות אחרת? כי אי אפשר להתעלם מהעובדה שלענף התיירות יש אחריות בהפצת מגפת הקורונה. הרי זה שאנשים נוסעים ממקום למקום, הם לקחו איתם את המתנה הזאת. אז האם אנחנו ממשיכים, וזה מחזיר גם לשאלה הראשונה, האם נכון להחזיר, ואם לא להחזיר, לעשות את הטק הדבק למה שהיה, איך אנחנו צריכים לפעול אחרת? שלוש שאלות מחשבה על הפורום הזה, שקצת למד ככה על תיירות, ומה דעתכם? שקט ודממה. עידית, את שקטה היום, עידית, זה לא מתאים לך. האמת שזאת שאלה מדהימה בעיניי. אני חושבת שאנחנו לא נוכל לחזור אחורה, זה בטוח. לא נוכל לחזור אחורה, אנחנו צריכים ללכת קדימה עם כל מה שאנחנו יודעים, ולהגיב למה שאנחנו יודעים. מקסים מה שאת אומרת, זה עושה לי אפילו צמרמורת. את גם מאוד ריגשת אותי, אז אני מחזירה לך. אבל באמת, את מעלה פה... אני אפילו חושבת שזה כאילו יושב מישהו מלמעלה, ואומר אלה, הם ככה חשבו שהם חכמים, והם חשבו שהם יכולים הכל ובכל מקום, והם לא כאלה, אז בואו נבדוק אותם ונראה מה הם עושים עם כל הדבר הזה, קצת כמו מגדל בבל מודרני. וזה ממש מעניין מה שאת אמרת עכשיו, כי אני חושבת שאנחנו כנראה, ענף התיירות יחזור, הוא פשוט יחזור יותר מחוקם, יותר מתחכם, ויותר נותן לנו פרספקטיבות על דברים שלא הסתכלנו עליהם קודם, כי גם קודם היו, כשאנשים נסעו במטוס, יש לי חברה שכשהיא נוסעת במטוס זה מזעזע, כי היא לא נוגעת בכלום, והיא מפחדת מכל דבר, עוד הרבה לפני הקורונה, כן? עכשיו היא פתאום נראית נורמלית. היא נראית לי נורא נורמלית פתאום, באמת הקורונה עשתה אותה סופר נורמלית, אז אני חושבת שגם הסיפור הזה של איך אתה מתנהל בתוך מקום אחר, תוך הבנה שיכול להיות, ואפילו אנחנו, אני חושבת שזה שהלכנו במסכות, אני יכולה להגיד שזה חורף ראשון, שלא הייתי מצוננת, אז כאילו זה יביא כל מיני התנהגויות שאנחנו עוד לא כל כך יודעים עד הסוף מים, אבל זה גם יחול בתיירות, שאולי יהיו מטוסים אחרים, אולי אנחנו נעשה בדיקות ובאמת נשקף את עצמנו לדעת לכל מיני גורמים, וזה יהיה יותר קל ויותר מהיר, אני מניחה ככה, לא יודעת. עניתי, לא עניתי. אני רוצה להוסיף, אחד המקומות שחווה מגפה נוראית, לפני כמה שנים, ושינה את התנהגותו באופן מאוד מפתיע. זאת אומרת, זה סעודיה. סעודיה חטפה מגפה שקראו לה מרס, שזה כמו קורונה, אבל זה מגיע מגמלים ולא מעט אלפים. והיה שם ממש התפרצות, והסעודים הבינו הרבה לפני כל העולם שאי אפשר להמשיך ככה. וכל מי שמגיע, היום החאג' גם השנה לא יהיה פתוח לכולם,
אבל כעיקרון, מאז התפרצות החאג' המרס, כל מי שהגיע לסעודיה, ותראו, אנחנו נוטים לזלזל בהם בתערובת של התנסות, וכאילו, אתם יודעים, ובטעות מוחלטת. כל מי שמגיע לשם צריך הצהרת בריאות, צריך פנקס חיסונים, צריך, יש להם את השני מטר ריחוק חברתי, שטיפת ידיים, כל זה הם כבר מזמן. הם כבר שם, הם כבר הבינו שמה שהיה לא יהיה. נורא קל לעבוד, זה איגור בשבילך, עם אוכלוסייה דתית. היא אוכלוסייה מאוד מאוד צייתנית. עכשיו תחשבו עלינו והצליינים שלנו, זה, הצליינים, לא הצליינים שעלו למירון, זה ספור אחר. הצליינים הנוצרים שבאים לישראל, זה דוגמה איך אפשר יהיה לנהל אותם, כי יש להם כומר, הוא יגיד להם מה לעשות והם יעשו. כומר או רואה רוחני, או כל אחד, כל קבוצה כזאת עם מה שמגיעה איתה, בנצרות יש הרבה מאוד גוונים וכיתות. זאת אומרת, אנחנו צריכים להבין שמה שהיה הוא לא מה שיהיה, ושלענף התיירות יש אחריות. המשמעות היא שיכול להיות שזה התלבש ביחד עם המרד נגד תיירות היתר, שהיה בערים כמו ברצלונה וכו'. תראו, עכשיו הם מתים לתיירים, הם אומרים, תביאו לנו. לפני זה הם אמרו, לא, אנחנו נחנקים. אז איזשהו באמצע יכול להיות שיהיה איזשהו טרייד-אוף, אבל... עכשיו אני רוצה רגע לדבר על הביקוש. מעיין דיברה שהביקוש לתיירות הוא יהיה שם תמיד. כשאנחנו מדברים על ביקוש לתיירות ומישהו, אני חושבת שאיגור כתב, זה צורך בסיסי, לא זוכר. אם היה מתאפשר לכולנו לטייל, כולנו היינו מטיילים. זאת אומרת, זה משהו שאנחנו רוצים. מה שעוצר אותנו זה לא שאנחנו לא רוצים, זה עוצרים אותנו חסמים. זמן, כסף, בפחד. אם היה לנו את כל הזמן שבעולם, אם היה לנו את כל הכסף של בעולם, ואם לא היינו חוששים מכל מיני דברים, היינו מטיילים כל הזמן. אגב, מה שאת אומרת, יעל, זה מה שהוליד את התופעה של נוודים דיגיטליים. נכון. זה העניין הזה. נכון, כי יש להם זמן, יש להם כסף ואין להם פחד. בדיוק. אין להם פחד להפסיד את מקום העבודה. גם. אבל יודעים ששואלים ישראל, ששאלו אנשים עוד, נגיד, שאלנו בשנים קודמות שהיה כאן מצב ביטחוני שתיירים לא רצו לבוא לכאן, למה אתם לא באים לישראל? אנחנו פוחדים. מתים לבוא לישראל, פוחדים. נכון. זה נכון. אז גם, הפחד הוא משהו שהוא מאוד. עכשיו תראו מה עשתה מגפת הקורונה. אם יהיה יותר יקר, לא יהיה כסף. יכול להיות שלחלק גדול מאנשים, דרך אגב, לדור היותר צעיר, גם אין כל כך כסף. לדור שחטף אותה מהקורונה. זמן זה בעייתי. הנה, אני עכשיו צריכה באמת, אני רוצה לטוס לאחותי לחול, אבל זה בעיה, פתאום אני קולטת שאני צריך להיות בבידוד שאני חוזרת. פתאום הזמן כאן הוא אחר, ואני מפחדת. אז יכול להיות, עכשיו תראו, יש אוכלוסיות שכנראה יצאו בכלל מהאוכלוסיות המטיילות. אנחנו מדברים על הרבה מאוד, אחת הפלחים הכי גדולים בתיירות היו אנשים מבוגרים, קוראים להם גיל הזהב, קוראים להם, לא משנה איך תקראו להם. יש להם זמן, יש להם כסף, פחד לא היה להם. עכשיו, זה סיפור. זה כבר לא... וזה היה פלח אדיר. דרך אגב, זה בדיוק אותו פלח שהיה נוסע בקרוזים. כי תהיה לקחת קרוז, אתה צריך הרבה זמן, והרבה כסף, אז למי יש את זה? לפנסיונרים. אז כל זה ביחד, אתם רואים כמה זה בעיה לתעשיית הקרוזים. לצעירים היה מאוד מאוד פשוט הלואו קוסט הזה, וה-Airbnb זה מהיר, זה לא עולה להם הרבה כסף, לתקתק נסיעות לחו"ל. זה מה זה מעניין מה שאת אומרת, כי עכשיו אני חושב רגע על פלחים של גילאים, וכל פלח כזה הוא מתייחס לשלושה פרמטרים שאמרת בצורה מאוד מאוד שונה. שונה. כן, צעירים אין להם פחד, הם לא, זה הם יותר בעניין של הכסף. זמן יש להם. מבוגרים יותר, יש להם את הכסף ויש להם את הזמן,
פחד נגיד עכשיו בקורונה, אז הם יטוסו פחות, צעיר לא אכפת לו להידבק. וואלה, ממש מעניין. תודה. למדת משהו ככה פה ושם. שימו לב. בגלל שאנחנו אומרים שהסוכן נסיעות צריך להבין את הפסיכולוגיה של הצרכן, ובאמת דברים שפעם לא כל כך השפיעו על החבילות, אז היום הוא צריך להיות פסיכולוג ממש, להבין איפה החסם של אותו לקוח, למה הוא לא... אבל בדרך כלל, טניה, בדרך כלל היום, במיוחד, סוכני נסיעות הם הולכים מאוד, כמו שלמדנו במיטאפ שנפגשנו עם זיו, גם היום סוכני נסיעות הם מאוד נישתיים, הם הולכים על איזושהי נישה מאוד מאוד ספציפית שמתאימה להם ושהם החליטו לפתח. היום סוכן נסיעות לא עובד עם כולם, כי זה מלא משאבים, זה מלא מידע, להיות מאוד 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 ורסטילי. זה בדיוק מה שמיכאל אמר, זה בלתי אפשרי לעבוד עם כולם. נכון, נכון. אז מחפשים את הנישה ש... אבל הרעיון הזה, אם נוכל להחזיר, תראו, ההצעה אין ספק שהוא יקטן. בעיקר בגלל ה-Airbnb והטיסות. אין ספק, זה כבר לא יהיה כל כך זמין, גם הביקוש, זאת אומרת, אנחנו מדברים כאן על תיירות אחרת, על תיירות שחוזרת די הרבה שנים אחורה. עכשיו, זה לא אומר שלא תהיה תיירות, היא תהיה, אבל היא תהיה אחרת, וצריך להבין את זה, ואפרופו להיכנס לנישות, תראו, אחת הנישות הכי מדהימות שהייתה, ואם הייתם שואלים אותי לפני שנה וחצי, במה אני חושבת שצריך להשקיע, הייתי אומרת תיירות עסקית. ואני קצת מתביישת בזה היום. כי תיירות עסקית זה אחד מהנישות, כנסים גדולים? לא, כבר פחות. הרבה מאוד היברידי, אבל צריך כאן להיכנס ובאמת להבין, צריך להבין ככה, ההיצע השתנה לנו לתמיד. הביקוש, מה זה לתמיד? קחו 7 שנים קדימה זה תמיד. אנחנו לא נחשוב על יותר מזה, כן? אז ההיצע השתנה לנו, הביקוש השתנה לנו, אלה הקלפים שלנו, גדל לנו מאוד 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 הביקוש לתיירות פנים, מאוד. האם נצליח למנף את זה? תראו, מה שקורה כאן, אפרופו החסמים, זמן וכסף, הישראלים רואים כמה כסף עולה להם לצאת לתיירות פנים, מה הדבר הראשון שהם עושים? תשים החוצה. ובאמת התיירות בארץ נורא יקרה, אבל זה בדיוק העניין הזה. וכל עוד תיירות הפנים לא תשכיל להבין איך לטפל בחסמים האלה ואיך לטפל בהיצע, היא יכולה להבין, אפשר להבין את זה, זה לא בשמיים, אבל צריך להבין שהצורך הזה, הביקוש הזה קיים. אם תאפשרו לזמן כסף ולא לפחד, אנשים יבואו. גורמי הביניים, בטח שמדברים על תיירות חוץ, שצריך להיות כאן הרבה יותר מקצוענים. אני חושבת על זה, אנשים הרי, הם רוצים לנסוע, אבל הם צריכים מעטפת הרבה יותר סגורה, ובאופן כללי, וכאן אני כבר עם כובע של חוקרת סביבה, כי זה נושא מאוד קשור אליי, התיירות צריכה להבין שיש משמעויות להשתוללות שלה. איך עידית אמרה, האדם, הגורם למעלה שאמר לנו, הוא קפצת מעל הפופיק. יש משמעויות. קורונה זה רק קדימון לא סימפטי בכלל לקטסטרופה הגדולה, שזה השינוי האקלימי. עכשיו אני חוזרת שוב לטיסות. בעולם שבו הולכים להפחתת הזיהום כתוצאה מפחמן דו-חמצני, אי אפשר היה להמשיך לטוס כמו משוגעים. אי אפשר, זה לא מסתדר בשום דרך. אז פתאום בא אלינו ואמר לנו, רגע, תפסיקו לטוס כמו משוגעים, וצריך לראות איך אנחנו ממנפים את זה. עכשיו תראו, בישראל זה קצת בעיה, אנחנו לא יכולים לצאת מכאן בלי טיסות. אנחנו לא חברים כל כך טובים של השכנים שלנו. למה? זאת שאלה אחרת, אבל זה המצב. אז אולי צריך גם לחשוב על זה. כי סיני זה פתרון נהדר שאתם חושבים על זה. קצת הפחד, אבל אם נצליח לטפל בו, הוא פתרון נהדר. גם ירדן זה יכול להיות פתרון נהדר.
ופתאום אנחנו חושבים, תחשבו על אירופה, פחות טיסות, יותר רכבת, ומה זה יעשה, ואפשר לעשות את תיירות אחרת, שהיא גם תדבר בשפה לקראת המשברים הבאים, אבל אין ספק שצריכה לקחת אחריות שלא להפיץ מגפות, זאת אומרת, אנחנו צריכים איכשהו להישמר יותר. אז אין לי תשובות לכל השאלות, אבל זה באמת שאלות עם כיווני מחשבה. לקחת את תשומת ליבנו. יעל. השאלה היא כיוונים. איך המערכות מדיניות, או אפילו זה לא משהו לוקלי, זה בינלאומי, זה עניין שנוגע בכולנו. מה עושים עכשיו? יש משהו בינלאומי שיכול להגדיר את הדברים האלה לנהל? שאלה מעולה. תחת האום יושב ארגון התיירות העולמי, קוראים לו UNWTO, כאילו UN, World Tourism Organization. ה-UNWTO הוא במשך כבר 10-15 שנים מדבר על תיירות בת קיימה, שהתיירות צריכה להיות בשולים עם הסביבה, אבל הוא מדבר על זה מהפה החוצה. בפועל מה שהוא עשה זה רק להסתכל על שורה תחתונה, כמה כסף הביאו התיירים הבינלאומיים, כמה קודקודים הוא ספר בתיירים בינלאומיים, כל מה שמעניין אותו זה להגיע לשני מיליארד תיירים בשנה. שום השפעות חוץ מזה לא עניינו אותו. באה קורונה, נה לו שני כיפים ככה מאוד חזקים, ארגון התיירות העולמי התחיל באמת לדבר על תיירות בת קיימה. עכשיו, השאלה אם עד כמה זה הפנימה ולא מהפה החוצה, לא יודעת להגיד לכם. אבל נראה שכולם עכשיו יותר קשובים. רעה של ארגון התיירות העולמי אומרת ככה, מדינות יקרות, אתם רוצים להושש את תעשיית התיירות, אנא תעשו את זה בחפוף ליעדי פיתוח בר קיימה. SDGs, למדתם עליהם? אנא תעשו את זה בחפוף ל-SDGs. עדיין, אתם רואים מדינות, ישראל מכניסה יד לכיס, תומכת בתעשיית התעופה. בלי לחשוב פעמיים, בלי להגיד, אוקיי, יש טיסות יותר מזהמות, טיסות טרנס-אטלנטיות, יש טיסות פחות מזהמות, זה בגלל הגובה, יש טיסות פחות מזהמות, טיסות ליעדים קרובים, אולי כדאי לעודד טיסות ליעדים קרובים, אולי במקום שמעיין תטוס לאוסטרליה, יש אוניברסיטאות נהדרות באמירויות, בינלאומיות, מעיין, לכי לשם, גם יקדם את השלום, פעמיים כי טוב. אני באוסטרליה, זה אהבה בלתי מתפרדת. שכל טיסה לכיוון אחד של מעיין לאוסטרליה, מזהמת... קטסטרופה, כן. שנה שלמה שהיא הייתה פה. רק הטיסה. כל מה שהיא נסעה, כל מה שהיא אכלה, כל מה שהיא זרקה לזבל, כל, לא, בעצם הטיסה לאוסטרליה מזהמת יותר. רק כיוון אחד. אני מזכירה שהיא גם חוזרת. יעל, יש לי שאלה. אחד הנושאים שלא התייחסת אליו, אני לא שואל את זה מתוך ביקורת, אני מתעניין מה דעתך בו, זה נושא שהכותרת היא לא מוצלחת, זה הנושא של fake information, fake news, שהופך להיות יותר ויותר בעיה, וזה שהאינפורמציה היא לא מדויקת. כלומר, יותר ויותר דברים מתוארים באופן שאי אפשר לדעת אם זה נכון או לא נכון. כלומר, חדרים מתוארים, מלונות מתוארים, שירותים מתוארים, באופן שאי אפשר לדעת מה אמיתי ומה לא אמיתי. אוקיי, אז בוא נמקד, אתה מדבר על גורמי הביניים, ואתה מדבר על מניפולציות בגורמי הביניים. נכון. עכשיו, המניפולציות האלה יכולות להיות מכמה כיוונים. יכול להיות לנו התיירנים שעובדים עלינו, יכול להיות לנו גם תיירים, שסוחטים תיירנים, זאת אומרת, הם אומרים להם, אם לא תיתנו לנו ארוחה אקסטרה, נגיד, נכתוב עליכם ביקורת רע. זאת אומרת, כולם כאן סוחטים, את כולם. ג'ונגל. אז אני רוצה להגיד על זה כמה דברים. יש אתרים כמו בוקינג, שבהם רק מי ש... התארח בבית המלון שהוא הזמין דרך בוקינג, יכול לכתוב עליו ביקורת. זאת אומרת שאתה קורא ביקורת על מלון בבוקינג, אתה יודע שהיא אותנטית.
אם לא שחטו את המלון. אבל היא אותנטית, זאת אומרת, היא יכולה להיות לא אותנטית לרעה, לא אותנטית לטובה, אבל זה לא מה שמטריד אותך כרגע. אז זה דבר ראשון, איזשהו טיפ שאתה יכול לקחת. עכשיו, אם מעיין בכיתה הייתה סטודנטית... אלמוג, אני רציתי להגיד את זה, אני רציתי להגיד. שהיא לא האמינה בטוב ליבו של האדם. נכון? זה תיאור טוב שאני אומרת? מתאים לה לא להאמין. והיא עשתה את עבודת הסמינר, היא אמרה, אני... אוקיי, אז בוקינג, בוא ניקח את זה כמדד אובייקטיבי. טריפ אדוויזר לעומת זאת, כל אחד יכול לכתוב כל דבר. היית, לא היית וזה. מה שהיא עשתה, היא עשתה נורא פשוט, היא לקחה עיר, לא זוכרת מה, אולי פראג, לא זוכרת. באותו יום, היא לקחה 150 מלונות, ובאותו יום היא לקחה את ה... ניקוד של זה, את הדירוג של זה ואת הדירוג של זה, ועשתה בסוף מתאם, לראות כמה מתאימים, כמה הבוקינג, שזה חייב להיות איכשהו אמין, כמה הוא מתאים לטריפ אדוויזר, שזה וולונטרי, שכל אחד יכול לכתוב על הכל. באותו יום, אלמוג חזרה בתשובה, כלומר, היא כבר מאמינה בטוב ליבו שלה. כי זה היה מקסים לראות את הפנים שלה, ברגע שהיא ראתה שהמתאם כמעט מושלם. כל מה שהיא מינה אי פעם, התמוטט לה מול העיניים. אנשים הם טובים, אנשים הם נרמים. נכון שהמתאם לא היה מושלם לחלוטין, מיכאל, אבל הוא היה, הוא לא היה אחד, זאת אומרת, זה לא היה אחד לאחד, זה היה 0.92 או משהו כזה. מאוד מאוד קרוב. כאן אנחנו הולכים על חוק המספרים הגדולים. צריך ללכת לאתר שיש עליו הרבה מאוד ביקורות. לקרוא את הביקורות והרבה מאוד ביקורות. אם יש 2-3 ביקורות, אל תאמין. זה מה שאני יכולה להגיד לך על הפייק ניוז. לך תמיד על חוק המספרים הגדולים, על הרבה ביקורות, וחוץ מזה, אנשים הם פחות מזופתים ממה שנושאים משני הכיוונים. אגב, יש עכשיו תעשייה... זאת כאילו טרומטי, לאמונה בערך האדם, לאלמוג ולכולם. תודה. רגע שנייה, מיכאל, עניתי לך? כן, כן, בהחלט, תודה. יש תעשייה שלמה עכשיו שמתפתחת לאט לאט בעקבות מה שמיכאל אמר פה, שזה העניין של ה-VR במלונות, ו-VR באתרי תיירות ואטרקציות, בעצם... מאפשרים לך לראות בתלת מימד כאילו אתה במקום עצמו. זה עדיין לא תפס, זה עדיין לא חזק, כי מאוד מאוד בעייתי מבחינה לוגיסטית, אבל יש מגמה של לעשות את זה כרגע. עדיין, איגור, להתארח דרך Airbnb, מה שחנה ואני עושים לעתים קרובות, אנחנו מגלים לא פעם שאנחנו שוכרים משהו שנראה מאוד יפה דרך Airbnb, אבל כשאנחנו מגיעים למקום בסטייט אחר, אנחנו נכנסים דרך הגראז' וזה נמצא תחת מקום שהוא יחסית רועש, כי זה בבייסמנט של הבית הפרטי של מישהו, זה לא כמו שזה מתואר, ו... זה... אז לגבי Airbnb, עוד פעם, יש על זה הרבה מחקרים על אמינות הלך לגדולים, גם רק מספרים גדולים. עכשיו, ב-Airbnb הם בכלל עשו הרתעה הדדית, זאת אומרת, האורח מדרג את המערך והמערך מדרג את האורח, אבל הם לא רואים את זה. נכון. את הדירוג. יש כאן הרתעה הדדית לשני הצדדים. נכון. אז הם שיפרו, זה לא היה ככה. אגב, בעניין של Airbnb, סליחה שאני קוטע אותך יעל, זה פשוט אחרי זה אנחנו מתקדם וזה, יש גם כן במגמה, בעניין הזה, שכמו שיש eat with, יש קטע כזה של eat with, שאתה בעצם מזמין אנשים לבוא ולאכול איתך בבית, גם במקומות בעולם, אז יש גם מגמה שבעצם אתה יכול לפנות לאנשים, אזרחים של אותה מדינה שאתה רוצה להגיע אליהם, ואתה מבקש מהם פשוט לקפוץ לאזור איפה שאתה אמור להתארח, ואתה מבקש מהם לצלם לך תמונות וזה, ואחרי זה כשאתה מגיע, אתה מזמין אותם לבירה נגיד, או משהו כזה. אז זה גם מגמה של... מול לב, זה גורם ביניים שעלה מהשטח בגלל המרחק, וזה גאוני כי זה עונה על צורך אמיתי, שאנחנו קונים חתול בסק, מזמינים חתול בסק בתיירות.
אני משנה נושא לרגע, ופידבק על הסך אני רק הכל. רוצה להגיד שאנחנו פה לקראת סיום, יעל. טוב, גם בגלל זה שאנחנו לקראת סיום, פידבק על הדברים בסך הכל שאת אמרת, אחד הדברים שהוא הטייק, אני חושב שלי, או אולי לא רק שלי, של רובנו, אני חושב שאחד הדברים שהוא, אחד הטייקים הטובים ביותר של היום, זה ההדגשה שלך על הנושא של האטרקציות. אני חושב שזה אחד הנושאים החשובים ביותר, זה אחד השינויים הגדולים ביותר, שהוא מגמה גדולה. אני לא אקרא לזה הסם של התיירות, אבל במובן הקרוב, זה סם. סם, זאת בדיוק המילה. אבל סם יש לו אסוציאציות שליליות. אבל, לא, לא, וזה התמכרות. אבל זאת התמכרות טובה, אנשים מחפשים את זה, זה מגמה מאוד טובה, זה ה-build back better של אחרי הקורונה, אנשים מחפשים עם פסטיבלים, זה סם, אז זה במובן הטוב. התמכרות, אני חושב שזה שינוי, זה בהחלט. זה שינוי, אנשים מחפשים to be engaged, אטרקציות הן the way to get and stay engaged, הלוואי לנו שנעבור לדבר על האטרקציות ולא על המסכות ועל המכשירי נשימה של השנה שעברה, זה תהיה, טניה, המפגש רענון עם יעל בעוד שנה, שנתיים, של איך תיירות השתנתה ב-2023-2024, של יותר אטרקציות. לדעתי זה יקרה הרבה לפני זה. מיכאל, לא אני יודע. מבטיחה לך שביום שאתה תגיע לארץ ישראל, אני רואה סיבה של כל המדינה, מנה את כולם, כולל יעל. חנה, תשמע, אני בחדר השני ותקנה כרטיס מיד. יעל, את, יש לך עוד שקפים או שזהו? לא, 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 די. אז בואי נעצור את השיתוף. בואי תעצרי את השיתוף, אנחנו נסתכל בלבן שבעיניים. המון תודה, יעל. תודה רבה לכולם. אני מאוד נהניתי. גם אני. עידית נהנתה. תודה רבה. פתחת לי את הראש ואת המחשבה גם לדברים אחרים, ואני חושבת שלהתחיל ככה הרצאה על מה זה תיירות, ופתאום רק זה כאילו היה בשבילי ככה, איך לשים את זה, איך לארגן את זה, כי זה כאילו משהו שנשמע נורא פשוט, וזה לא. עידית, את לא מבינה, אני עשיתי שיחה עם יעל שעה, לפחות, ולא כיסינו קצת, זה מסתבר נושא שכל כך מורכב, שאני אמרתי לה, את חייבת לבוא, ולא נגענו בכל כך הרבה דברים, זה פשוט פחות מאחוז, בטח מעיין מבינה את זה, כי היא לומדת אצל יעל. גם די, סטודנטית. בוגרת. היא עדיין לומדת, היא פה. לא, בוגרת. בואי לי הבנות, אנחנו נעשי כרטיסים לנסוע יחד איתה לאותו פסטיבל שאין לו כרטיסים, למרות מה שיעל אמרה על זיהום העולם, אנחנו נוסעים איתה על הפסטיבל. מיכאל, אתה יותר קרוב לאוסטרליה מכולנו, ככה שאתה כבר שם. לא, אני חושבת שכדי להבין את מה שיעל אומרת, אנחנו חייבים לטוס יותר. כי אחרת איך נבין את כל התוכן? זה יוררה כזה תיאבון, יעל. בדיוק, בדיוק. אני אגיד לכם, באמת, בנימה אופטימית זו, אני בעוד שבוע ביוון, אז אני... הנה, כבר לקחת מדינה פחות, כאילו, פחות אוסטרליה. הנה, כבר הסתמת. אבל אני רוצה להגיד לכם באמת משהו ברצינות. אני חושבת שלומדים שיווק או מנהל עסקים או כל דבר, חייבים ללמוד תיירות. רבק, זאת התעשייה השלישית, או הייתה, השלישית בגודלה בעולם. עכשיו, כל אחד חושב שהוא מבין תיירות, כל אחד תייר. אבל זה כמו להגיד, כל אחד מבין בשיווק, כי כל אחד קונה בסופר. אותו היגיון. אני מבין באוכל, כי כל אחד אוכל. בדיוק, אותו היגיון. יעל, בזמן שאת דיברת, אני כבר התכתבתי עם מיכל שפירה, ואמרתי לה שאת חייבת להיות חלק מהתוכנית הלימודית, היא אמרה שהיא תשמח להכיר אותך. אז זהו, את מתפרצת עכשיו בדלת הפתוחה לגמרי. זה באמת חשוב, ואני מבטיחה לכם עוד משהו, ומעיין יודעת, זה באמת מרתק. נכון, מעיין? בהחלט. אני לא סתם דיברתי ויצרתי קשר עם דוקטור יעל שנתיים אחרי שסיימתי את הלימודים לגבי זה. זה משהו שהוא, 3 שנים למדתי איתה על זה, במיוחד את הסמינר תיירות דיגיטלית, זה משהו שהוא מאוד עניין. כאילו הייתי ככה, אני חושבת שאני יכולה אפילו להגיד עם כל החברים, היינו מרותקים וזה פשוט מעניין. ואפילו שנתיים אחרי זה, זה משהו שהוא... בתוכי, ואני מאוד אוהבת, גם אם אני עכשיו עובדת בתחום אחר,
זה לא משנה, אני... בגלל זה אני רוצה מאוד לחזור לתחום הזה בימים טובים. אני אגב בטוחה שזה גם בגלל יעל במיוחד. לא, לא, זה גם... שתדילה שהיא מאוד, שהיא הכניסה לנו את זה מאוד כאילו בפנים, אני גם... מרגישים את התשוקה שלך. אני דיברתי איתך בטלפון ונדבקתי. זה לא אונו טוק, זה אונו ווק, היא אמרה. כן. טוב, אז בואו נגיד שלום. אני לא יודעת, אבל אני כן רוצה להגיד, תיירות היא המון דברים. איגור נגע, מה עם תיירות תרבות? תיירות היא המון דברים, זה כאילו ענק. צריך להחליט על מה הולכים, כי זה באמת מאוד גדול. חברים, כבר 9:30, אתם יודעים? תודה רבה, כן. ואיגור, ההמשך הוא בפרטי, כמו שאתה יודע. אנחנו פה מנה ראשונה, מנה עיקרית אחר כך עם יעל, בשיחה, בהצלחה. תודה ולילה טוב. תודה רבה, יעל, ממש תודה. ביי, ביי. ביי. ביי, ביי. טוב לכולם. ביי, ביי.